חולון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, מוצא שבת קודש, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. מוצא שבת קודש, אנחנו היום פה באמת באווירה מיוחדת. האמא היקרה, השם ישמור אותה עד 120, וייתן לה נחת, עושר, וכל מה שחסר לה, הקדוש ברוך הוא ישלים לה במהרה. היא חוגגת היום הולדת לבן של השמונה. ואיתן שלנו, איתן בן אהוב היקר, ילד מיוחד מאוד. ילד בן פורת יוסף. לעשות יום הולדת בגיל שמונה שיעור תורה, אני לא חושב שכל אמא משכילה או חושבת לעשות. אז זה באמת ראוי להוקרה גדולה ותודה גדולה, שיש אמאות שעדיין מבינות שמה שחשוב לילד כדי שימשיך להיות כזה ילד טהור, מתוק, צדיק, ענב, בעל חסד, מידות טובות, אדם לחברו, וכל מה שכל אמא חולמת. אז באמת נדיר עוד למצוא אמאות שככה באמת באמת אכפת להם לשים את העיקר להשאיר עיקר, ולדעת שהטפל הוא טפל, כי היום לצערים הפכנו את היוצרות והפכנו עיקר לטפל וטפל לעיקר. ביום הולדת מזמינים לו כל מיני שטויות והם עושים אותו משוגע בראש. במקום לעשות אותו ולהעביר לו נקודה אחת, שהגעת לגיל שמונה, תודה להשם. ועכשיו בשנה הבאה, כדי להגיע לגיל תשע טוב יותר, צריך לעשות דברים שקשורים להשם. ואחד מהם זה שיעור תורה. אז אני הכנתי לכם ככה שיעור שקצת קצת קצת ידבר גם על חינוך הילדים, גם על מידות טובות, גם על קצת זוגיות, והכל מתוך ספר יקר שנקרא החברותא. הספר הזה שנקרא החברותא, הוא נכתב בשביל שזוגות, בזמן שמשעמם להם והולכים לריב, אז בואו, אם משעמם לכם, אני לא רוצה שישעמם לכם. הרב כתב פה ספר על כל מה שקשור לענייני הבית. ילדים, זוגיות, מידות טובות, ואת כל מה שביחד נלמד, והספר הזה, ויהיו לבשר אחד, זה ספר מאוד מאוד מיוחד לשבת איתו, וככה הוא מביא ממש בהתחלה, איש ואישה לומדים בצוותא יום יום, ערובה לשלום בית תקין. לצערי, לא כל זוגיות היא זוגיות שכיף לאנשים לשבת ביחד. אני מכיר זוגיות שאנשים לא אוהבים לשבת ביחד אפילו לאכול. לא אוהבים לשבת ביחד לדבר. וזו זוגיות שאמר פעם הרב שטיינמן, זה לברך אותם, לעשות להם ברכה מיוחדת ולכוון עליהם בכל הכוונות שאפשר בתפילה, ולפתוח את היכל קודש ולעשות להם צדקה, ויותר מזה, לעשות להם מי שברך עם כוונה גדולה למי שהזוגיות שלו מוצלחת. מי שעבר זוגיות ויודע מה זה זוגיות לא מוצלחת, ויודע מה זה להתענות בזוגיות, יודע שזה יותר גרוע מלהיות חולה במיטה. ועל זה בא ואומר בעל הספר הקדוש, אומר איש ואישה לומדים בצוותא יום יום ערובה לשלום בית תקין. למה? לפעמים איש ואישה במקום שיריבו, במקום משעמם לי, במקום לא מוצאים מה לעשות, במקום לעשות שטויות, אומר הרמח"ל במסילת ישרים, שרוב הזוגות שמתחילים אוהבים ומסיימים שונאים, זה כי הם לא מוצאים דברים כשרים לעשות ביחד בחיים. זאת אומרת, מרוב שעשו הכל, השיגו הכל, טעמו הכל, ניסו הכל, חוו הכל, הם פתאום אומרים, טוב, מה עוד לא חווינו? מה עוד לא ניסינו? מה עוד לא עשינו? ומפה מתחילים כל הבעיות של הזוגיות. שאתה לא מסתפק במה שיש, שאתה לא מסתפק במה שעשית, שלא מסתפק במה שראית, שלא מסתפק במה שחווית, ואתה רוצה לראות דברים חדשים, איך אומר רבי נחמן, הדברים החדשים היום הם דברים מסוכנים. וזה נכון. למה? טוב ישן מחדש. תורה ישנה טובה מתורה חדשה. תורה ישנה זה שלנו, תורה חדשה זה הנצרות. היום אתה מסתכל, אתה רואה גם מוסר ישן טוב ממוסר חדש. מוסר ישן, תראה את האבות שלנו, תראה את הילדים שיצאו, תראה את איך הם התנהגו, איך הם מתנהגים. כל דבר, תראה את הטלפון הישן, send and, היה הרבה יותר טוב מהטלפון של היום. כל מה שחדש הורס, רק אנחנו חושבים שהחדש יותר טוב. לכן תראו הרבה אנשים, תראו את האנשים של פעם, אוהבים לנסוע רכב, שנקרא, איך זה נקרא? אספנות. נכון? עכשיו, זה מה זה רכב של פעם? אין לו מזגן, אין לו כלום, יש לו מעברר. אתה זוכר את המעברר הזה? שאתה שם אותו במצד, שהוא יעבוד? כן, והוא שומע רדיו עד היום, והוא לא יודע מה, למה. ותראו אותו נוסע באוטו, מבסוט מהחיים. ויש אנשים נוסעים על אוטו חדש של 80-90 אלף דולר, אני יודע כמה זה, 400 אלף שקל,
מאלה, אני יודע כמה, והוא לא מבסוט מהחיים שלו. למה החדש לא תמיד משמח? כן, יש מקרים שהוא משמח, לכן אנחנו מברכים על חדש, ברכת שהחיינו, בתנאי שהוא שמח באמת. רק מה, לצערי, מיד אחרי שהחדש כבר לא חדש, אדם מצוב במה שיש לו. על זה לדעת, לדעת, יסוד גדול. יסוד גדול. זוגיות שרוצה את זוגיות טובה, יושבים ביחד ולומדים בצוותא על כל העניין. תראו, אגיד לכם משהו. איזה כיף זה שגבר יושב עם אישה אחרי הסעודה על השולחן ופותח את הספר רחב ולומד את הלכות מוקצה של שבת. יש הרבה אנשים, הרבה אנשים, הרבה אנשים. דיברנו על זה, אני חושב, גם יום שישי. הם, לצערי, אני אומר, לא בגנאי ישראל חס ושלום, ולא בחס שלום טרון, באיזה חס שלום כתרוג. אבל הרבה אנשים ששומרים שבת, לצערי, הם חללים שבת. הרבה אנשים שחושבים שהם שומרים שבת, הם מחללים שבת. ברגע שאדם שומר שבת והוא פותח עיתון הארץ, הוא מחלל שבת. הוא נקרא לפי התורה הקדושה, גמרא, גם בברכות, גם בפסחים. בפסחים, בעניין שמובא על רבי עקיבא, יש הרבה את המילה המוזכרת, כמובן שהיא גנאי, והרבה שומעים אותה, אומרים, אתה מקלל אותי. ונכון, זו כללה. וזה נקרא עמי ארצות. מה זה עמי ארצות? עם הארץ זה אחד שיודע תורה, זה אחד שהוא בן תורה, אחד ששומר שבת, אחד שבא לבית כנסת, אבל לא לומד תורה. בהגדרה הכללית. זאת אומרת, הוא בא לבית כנסת ומדבר בה. הרי בית כנסת של עמי ארצות, כתוב מה הם, עתיד להיכחד ואין להם חלק באלוקי ישראל. לא הבנתי. בית כנסת של עמי ארצות. לא כתוב בית בושת או דיסקוטק. בית כנסת של עמי ארצות. מי אלה? זה אנשים שבאים להתפלל שחרית, מנחה וערבית. זה אנשים שהולכים עם כיפה, זקן וז'קט. זה אנשים ששומרים שבת, אבל מחללים אותה. למה? בזה שהם מתנהגים כעמי ארצות. הרי בהלכה כתוב, לא יחתן ביתו עם בת עם הארץ. נכון? ככה כתוב בהלכה בשולחן ערוך. למה? יש פה מי שיחתן את הבת שלו עם איזה רשע? אתה תחתן את הבת שלך עם איזה רשע? לא נראה לי. למרות שזה לא תופס היום, למה גם האמהות שלנו באו מבית של רשעים. אבל בכלליות של ההלכה, להיכנס למוסר של ההלכה, אורחן, לא תיתן את הבת שלך עם בת עם הארץ. התורה לא אמרה לך עם בת של עבריין, עם עם הארץ דווקא. למה עם הארץ? שם האבא שלה נראה בן תורה, אבל קוראים לו בנט. עם הארץ. אדם עובר ברחוב, רואה שלט. שחר חסון מוצא שבת. חילל שבת. חילול שבת. אנשים לא יודעים אפילו ללמוד, טוב, בסדר, הלכות מוקצה צריך ללמוד איזה 222 שנה. אבל מי שיושב עם אשתו, ולומד את הלכות מוקצה, מחמת גופו, לא ניכנס עכשיו, זה לא שיעור הלכה, אבל אתה יושב עם אשתך ואתה מלמד אותה כפרה עלייך, הבאת מספר מזלגות לשולחן. חס ושלום, עכשיו זה לא לצורך, ואין היגיון להרים את המזלג. סתם להרים מזלג ולשים אותו בחזרה כי הוא מפריע. זה עברנו על חילול שבת. תראו בן איש חי מביא, תראו מרן הרב עובדיה מביא, כן? יש כולה בדבר. אבל אם המזלג הזה עכשיו בשולחן, הוא לא מפריע, הוא לא מלוכלך, לא, הוא סתם פשוט מיותר, הוא סתם עומד פה ובא לי להחזיר אותו. לא, תחזירי אותו רק כשתפלל את השולחן. סתם להרים אותו, זה תחלל את שבת. וזה דבר שצריך לשבת וללמוד בהלכות שבת. ומה הכי כיף יותר ללמוד? שאתה לומד עם זה, אתה לומד עם אשתך. למשל, סתם דוגמה אני אתן. איתן צדיק שלי, אתה רוצה לשמוע הלכה יפה, הלכה יפה בכללי? זה בכל מה שקשור לעניין הקשרויות. הנה, יש לנו פה גם אנשים שעובדים במסעדות, בבתי קפה וכו' וכו' וכו'. לצורך העניין. שלושה בהלכה. שלושה יש עליהם, שורה עליהם תומה. בלילה שנשארים חשופים, מה הם? ביצה, בצל ושום, נכון? אני נכנסתי לאיזה בית קפה, לאיזה מאפייה, וראיתי ביצים בתוך הזה של הברזל שהם שמים שם. לא, לא, קערה כזה, כן, גסטרונום שם, אבל הוא שם בתוך איזה קערה ועטף את זה עם ניילון נצמד. עבר על זה הלילה, הוא קיבל תומה. הביצה, אם אתה רוצה להשתמש בה,
למרות שהיא כבר בישלת אותה והיא כבר מוכנה, אתה רוצה שלא תקבל תומה, אל תקלף אותה. אל תקלף אותה. ואז אפשר להשתמש בה גם מחר. ברגע שקילפת את הביצה ועבר עליה הלילה, היא אסורה למאכל. עכשיו, שאתה יושב עם אשתך, למשל, לא יודעים את זה, הרבה לא יודעים את זה. למשל, אנשים בערב עשו סלט. הסלט מכיל את כל הפירות והירקות נגיד. ובפנים יש שם גם בצל, ונניח שגם בסלט הזה נגיד שיש גם שום, בסדר? אבל בגלל שהוא חלק מכל הסלט, הוא מותר להכיל בבוקר. סלט ביצים, הכנו אותו בצהריים, מותר לאכול אותו בבוקר? יום אחרי. סלט ביצים. למה? כי הוא התערבב עם עוד חומרים. בגלל שיש בו מיונז ועוד חומרים וכאלה וכאלה, הוא כבר לא ביצה בודדה, אפשר. עכשיו לפעמים אתה יושב עם אנשים ואתה יושב עם אשתך וכיף לך איתה, לדבר איתה, לשב, ללמוד איתה, אתה לא יודע כמה זה מקרב בין איש לאישה. כמה כיף שאתה יושב עם אשתך ואתה לומד את ההלכות שקשורות להלכות לכשרות, למטבח. זה דבר מאוד חשוב. לכן אומר פה הרב, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש בונה את ביתו בעשר דקות לימוד. אני מאחל לכל אישה פה, שיהיה לבעל, שברגע שקצת משעמם להם, חיים שלי, המילה שעימום זה כפירה. מה זה משעמם? השם נתן לנו זמן פנוי, מי יש לו זמן פנוי? הם כולם בתרדות שלהם, אורי. כולם יש להם תרדות. לא תודה צדיק שלי, יש להם תרדות. אז יש לכם 10 דקות פנויים, 20 דקות פנויים, איזה כיף לאותה אישה שזוכה שבעלה יש לו קצת ידע בהלכה, מה שהוא יודע, גם לא יודע, פותח ספר ומתחיל לדבר איתה, במיוחד מספר כזה באמת קדוש, שבאמת באמת השתבח שמו לעד, זה חלק שני בספר שאני קורא לכם, והשתבח שמו לעד, באמת, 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 ספר, השתבח שמו לעד. אז אנחנו קצת ככה, הבאתי ככה קצת הקדמה, על כמה אני רוצה ש... ניקח מהספר הזה. בעניין חינוך הילדים, אומר הרב, ההורים הם המחנכים באמת. הבן שלך שפגש אותי, אמרו לי, אתה יודע איזה רב צדיק ישב עליי סנדק? אז אמרתי לו, כפרה עליך, על אתה איזה מתוק, הייתי בדיוק לסדר את החולצה שלי, ואני ככה בא להסתדר עם החולצה שלי ככה, ומה לעשות? השתבח שמו לעד, יש לי קצת לסדר לפני השיעור, והוא בא ואומר לי, אתה יודע מי ישב על הסנדק? ואני מסתכל עליו איזה תמימות יש בילד הזה, ואני בא לי להגיד לו, לא רציתי ככה, אתה יודע, כי הוא בתמימות, רציתי להגיד לו, אני מכיר עבריינים גדולים שיצאו שם צדיקים, ואני מכיר רבנים גדולים שיצאו מהילדים שהם ישבו עליהם סנדק עבריינים. ואנחנו כבר די לבעל ניסיון שראינו כבר שהיו מקרים כאלה. למה? כי זה לא העיקר מי ישב סנדק, זה סגולה, זה תוספת, זה דבר שהוא באמת השתבח שמו לעד. אבל מה העיקר שבעיקר? זה חינוך הילדים. איך מחנכים את הילד באמת. וכך הוא אומר, כל אבא ואמא חייבים תמיד לרסן את עצמם. אתה מתעצבן? יש פה ילדים. ולהיות מופת בהתנהגותם ההצילה והמנומסת מול ילדיהם. אתה רוצה לנגוח בה? לך לחדר שינה, תרים אותה לבולה, ותן לה נגיחה, אז את הבעיה שלך ושלה. ארור הגבר שמרים יד על אשתו, ארור אותו גבר, טיפול לו היד. זה גם ירימו יד על הבנות שלו. אבל אתה רוצה לריב? אתה חושב שיש סיבה לריב? אתה חושב שעכשיו זו סיבה מוצדקת להתווכח? לא ליד הילד. אחד הכללים הראשונים בדין חינוך הילדים זה כל אבא ואמא חייבים תמיד לרסן את עצמם, לרסן, ממשך, לרסן. רבותיי, לכלב מה שמים על הפה שלא ינבח או שלא ינשך? רסן. את יודעת שיש לך מחלת הנביחה והנשיכה? את יודעת שאת הולכת לנבוח ולנשוח ואת הולכת לתת לו עכשיו צרכות? את יודעת שזה יכול לפרק את הבית? זה יכול לפרק אתכם? אומר פה הרב, אין בעיה, תתפרקו. למה לפרק את הילד? ילד ששומע הורים רבים, ילד ששומע הורים מתווכחים, ילד שרואה התנהגות לא מכובדת, זה ילד שגודל עם נפש כבויה, עם נפש חצויה, עם נפש שבורה. אני היה לי איזה אמא שהייתי אומר לה אלף פעם. הילד כל הזמן מספר לי בעל השיעורים שהוא בוכה. תרסני את עצמך. לא, אני יש לי שיגונות. יש לך שיגונות? תטפלי בזה. קחי כדור שירדים אותך.
עדיף לך שתשני כל היום ויראו עם הרגועה, מאשר שיראו עם הצורחת, עד איזה גודל מסכן. טוב, אתם לא מסתדרים. אמר לי פעם הרב פנחס שקד, ראש עטרת מתתיהו, הוא ראש הכולל, ראש הישיבה. הוא אמר לי פעם, יש הרבה הורים שנשארים ביחד למען הילדים, והם לא מבינים ארץ שהם נשארים למען הילדים, והם בעצם ההישארות שלהם גומרת עוד יותר את הילדים. אני מכיר ילדים שבגיל כבר גדול, 16, 17, 18, אמרו להורים, אתם אוהבים אותנו ואתם אוהבים אותנו, אנחנו יודעים שאתם אוהבים אותנו. אתם אומרים בשבילכם, בגללכם, בשבילכם. 95 מתוך 100 זוגות נשארים היום ביחד בשביל הילדים. אני אומר לכם, תבדקו את זה. ואני מכיר ילדים, אמרו לי, אמרו להורים שלהם, אם אתם באמת אוהבים אותנו, אכפתכם מאיתנו, בבקשה תיפרדו. בבקשה, גם אברהם נפרד מלוט. הוא עשה רק טוב לעצמו, תעשו טוב לעצמכם, תיפרדו. אתה יודע מה זה ילדה קטנה בת 7-8, רואה את אמא צורחת על אבא? אבא מרים כל זאת כיסאות בבית, אתה יודע איזה ילדה מסכנה היא גודלת? כשאבא עוד לא מתחיל לדבר מילה, אבא כבר מקבל כללות. אמא לא מתחילה להגיד איזה משהו, האבא כבר מתחיל עם השפלות. אתה יודע איזה מסכנים הילדים האלה? זה אומר הרב, כל אבא ואמא חייבים, לא עצה, הרז, לא צריכים, לא, זה לא עצה, זה חייבים. תמיד, תמיד, לרסן את עצמם. שים רסן, הנה שמו לך מסכה על הפנים, הלוואי גם המסכה היה משתיק קול. לצערי יש מסכות שלא ננשום, אבל עם כל זה שאנחנו בקושי נושמים, אנחנו עדיין פותרים את הפה שלנו. הלוואי היה פה משתיק קול שנשתוק. למה? כדי להיות מופת בהתנהגותה המאצילה והמנומסת. אתם יודעים, איזה זוגיות אנשים, רבותיי, אין שלמות. מתווכחים רבים. אבל יש איזו אי הבנה. האמא אומרת לבעל, ליד הילדים, חיים שלי, אפשר איזה מילה להגיד לך בצד? כן. או שאלו עכשיו, אין בעיה, נמתין. תרסני את עצמך, תמתיני. לא ישר פתיל קצר לשרוף את הבית. למה? תמיד נזכרים אחרי ששורפים, תביא מהר מים, תביא מים, אבל כבר שרפת. לא, תביא מים, אבל שרפת, נגמר. לפני שאת מדליקה את הגפרור, תמתיני, תגידי לו, נצחה איתך רגע שיחה בצד, אל תצעקי, תכניס אותו לחדר. חיים שלי, מה שאמרת פגע בי, וגם אמרת את זה ליד הילדים, אתם יודעים הרבה גברים שהם, תמיד אני אומר, תבדקו את שורש הבן אדם. אל תבדקו את, תבדקו את שורש הבן אדם. אנשים הם טובים, הם לא רעים. רק מה, הם הופכים להיות אכזרים, שהופכים אותם לאכזרים, שמולם יש מישהו אכזרי. אני אומר לכם את זה. אישה חכמה רוצה לשמור על בעלה ועל הבית שלה, חיים שלי, מה שאמרת פגע בי. את יודעת שהוא בן אדם טוב? את יודעת שהוא בן אדם טוב? תאמיני לי, אם את יודעת שהוא בן אדם טוב, הוא יקבל באהבה. אבל שילד אומרת לו, סתום את הפה שלך, אני לא יכולה לשמוע אותך, אני לא סבלת אותך. זהו. עשתה לו איץ' ני סנצ'י, גמרה אותו בתרגיל קראטה, מספר 2. ואז הילד גודל ואומר לעצמו, מי צריך זוגיות? מי צריך אבא ואמא? מי צריך את הביחד? ואז אתה מוצא אותם, עושים סמים, אלכוהול, הולכים, טיילים, מוצאים, רואים, קופצים, בורחים, שנקינים. יש לי בחורה שאני מכיר אותה, אמרה לי, מה שאני ראיתי בבית, לא מסוגלת להביא גבר. כל חברה יותר טובה מהגבר שאני אביא. שריטה. את רוצה לריב? יש חדר לריב. רוצה להתווכח? תני את האוטו, נהנית על סל הים, מי ישמע? עגלים. ואולי פוקאונטה, אני יודע איך קוראים לה שם, איך קוראים לה שם, זאתי שהיא יוצאת מהמים, עם ה... כן, זאתי מהים, כן. רק שם נשארו עוד, אתה יודע, כן. ילד לא צריך לשמוע הורים רבים. ילד שומע הורים רבים, גמרת אותו אוכל. וזה מה שמלמד הרב, להלכה בחינוך הילדים. כל בית צריך לשמור על דרכי נימוס והתנהגות מתאימה, והחובה מוטלת על כל בני המשפחה גם יחד. צריך מאוד מאוד לדעת. יש לי משהו... תבינו רבותיי. אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי, בלשון של הגמרא הקדושה. שאם אדם היה ממתין, איזה אות הכי קטנה... באלף בית, יוד. ואיזה אות הכי גדולה באלף בית? הכי גבוהה.
למד. אומר הרב גלינסקי, אם אדם היה למד, מגביע את עצמו ללמוד, בשעת כעס, מה קורה? האווירה עולה, נכון? החום עולה. אתה בוער. אם היית בבערה לומד להיות יהוד, היית שומר על הבית שלך. למה? שאתה לומד על היהוד, יהוד זה הקדוש ברוך הוא, שיקטין את עצמו. איך מתחיל שם השם? ארבע אותיות, יהוד כי וב כי. אומר הקדוש ברוך הוא יהוד, זאת הכי קטנה. למה? איך מקטינים את הלהבה? ספור עד עשר. אמרה לך משהו, ספור עד עשר. לא עונה. לא עונה. צא מהבית, לך. יש ילדים. דע לך, זה מה שיציל לך את החיים. יש אנשים לא יודעים להמתין. טאק, שולפים. ואיזה מילים? איזה מילים? שורפים את הבית. אחרי זה מה אומר לך? טוב, תביא את המים. אין, כבר לא נשאר בית. אין בית. לכן אומר, הורים שאינם מבינים כי עליהם לשמש דוגמה לילדיהם, ולחנכם לנימוס ודרך ארץ, ולדי כך להשריש בהם חוש טבעי של ענינות דעת ואצילות נפש. הרי במו ידיהם משחיתים את אופי ילדיהם. אתה גורם לילד שלך להיות עצבני, להיות משוגע, להיות קצר, להיות פסיכופת, להיות מתוסכל, להיות עצוב. ילדים שאבא ואמא רבים הם עצובים. ילדים שאבא ואמא כל המתווכחים הם מתוסכלים, הם שרוטים. אומר, ושכן עליהם לדעת ולזכור, כי אין שום תחליף להשפעת החינוך של ההורים, שברגע שהורים מראים להם דוגמה אישית, הילדים אוטומטית יוצאים טובים. ילד שרואה אבא ואמא מסתדרים, מכבדים, מכובדים, אתה תראה גם את ההמשכיות שלו מכובדת. אני שאלתי פעם איזה מישהו, איך אתה בי ככה? אמר לי, באנו משני בתים שהיה תמיד שקד ממה, כבוד אחד לשני. וגם אנחנו למדנו לכבד אחד את השני. לא על כל דבר מסכימים, אבל גם לא על כל דבר רבים. יש כבוד הדדי. כמו כן על ההורים לזכור תמיד, שכפי שאנו נראים בעיני הילדים, כך אנו נחשבים בעיניהם. והם ממשיכים בכך את דרכם לחיים. מפה למדנו קודם כל קובייה קטנה בחינוך הילדים, שזה נקרא דוגמה אישית. מה שהילד שלך יראה בך, לא צריך להסביר לו, אבי. לא צריך להגיד לו, תעשה ככה, ושככה קורה, תעשה ככה. תראה לו ככה. ילד לא גודל מהאוזניים, שכחו מזה. ילד גודל רק מהעיניים. ילד גודל רק ממה שמאור הוא רואה את אבא שלו מתנהג. ילד רואה רק דוגמה אישית, שתדע לך. ילד שעושה מעשה, דע לך, הוא ראה את המעשה הזה בבית. איך אומרת הגמרא? שילד מנבל את פיו בשוק. אומרת הגמרא, למד את ניבול הפה, לא במקום אחר מאשר ביתו של הילד. הוא מקלל בשוק, אומר מילה, לא יודע איזה מילה, הוא למד את זה בבית. הוא שמע את זה מאבא, הוא שמע את זה מאמא. כי ילד זה המשך הישיר של הדוגמה של מה שהוא ראה בבית שלו. הלאה, קצת על האיש והאישה. דברים המקרבים והמרחיקים בין איש לאישה. כאמור בחלק א', עדיין עסוקים אנו בקשר של בין איש האישה אל בעלה. מה הם הדברים המקרבים? מה הם הדברים המרחיקים אותם אחד מן השני? ככה אומר הרב. ובכדי שנלמד הדברים מקרוב ונוכל לעמוד עליהם לתועלת הבית היהודי ובנייתו, עלינו להתבונן בדברי חז"ל הקדושים, שאמרו, אומר לאישה, קשה מאוד לוותר על קרבת בעלה אליה, והיא מעדיפה את קרבתו יותר מאשר את כספו. היו כאלה ש... סיפרתי להם, אמרו לי, איזה בדיחות, איזה בדיחות, אישה מעדיפה כסף, לא את בעלה. לא, אומרת הגמרא בסוטה חף, תראו במקום העין יעקב מביא, אומר שדווקא מדובר באישה שיש את חיל. לא מדבר באישה עכשיו שחפשת ממון של הגבר. לא מדובר באישה עכשיו שמחפשת כמה הוא מרוויח, מה הוא קנה לה, מה הוא נתן לה. לא, מדובר באיזה אישה? באישה שיש את חיל. למה? רוצה אישה בקו ותפלות מתישה קווין ופרישות. זאת אומרת, האישה, אם...
היא כל כך רוצה את הקרבה של בעלה יותר מהכסף. וזאת אשת חיל. אישה שבאה אליך ואומרת לך, אבי, אל תקנה לי יותר, ארז, לא רוצה שתקנה לי. אל תקנה לי. אז מה את רוצה? אותך. אומרת הגמרא, שאישה אמיתית, קשה לה מאוד לוותר על קרבת בעלה אליה. והיא מעדיפה את קרבתו יותר מאשר את כספו. למה? כי בזה הוא ממלא את צרכי האישיים. כי אישה אינה שבעה לעולם מהקרבה והתמיכה של בעלה. וככה אומר מדרש קהלת רבה. הוא אומר שאישה היא אשת חיל, קרבת בעלה יותר מממונו. איך גבר יודע זאת אשת חיל או לא? מה היא רוצה יותר? קנה לי, תעשה לי, תביא לי. היא עושה את זה עם קליקים גם בצוואר. לא צדיק, תודה רבה. אני, אם אני אשתה, אני רגע, אני אתן לי יותר. איך מגלים מי זאת אשת חיל? אני רוצה את הקרבה שלך. אני רוצה יותר להיות איתך. אם אני אוכל לנסוע איתך, אני אשמח. אבל מה יש לך לעשות איתי? רק לשבת לידך. ומה תרצי בדרך? כלום כפר, גם כוס מים אל תביא לי. תן לי רק לשתות את השיחות טלפון שלך בדרך. גבר צריך לסמוך לו, צריך לסמוך שיש לו אישה כזו. גבר צריך לסמוך שיש לו אישה כזו. למה אומרת הגמרא, יש שמביאים שם גנאי ושבח, אבל בשבח הגמרא, בשבח העניין הזה, הרי מה אישה מחפשת? בקו ותפלות, מתישה קווין ופרישות. היא רוצה להרגיש, זה שלי. אני רוצה להרגיש, הוא איתי. וגבר שמוצא אישה כזו, שלא מעניינת כלום, החומריות לא מעניינת אותה, העיקר שתהיה לידי, אומרת הגמרא, עקב רגישות זו, היא קשה לאישה להתפייס לאחר שנפגעה מבעלה. לפי שאישה, היא קשה, כי העצם, זה גמרא במסכת נידה למד א'. אישה מאיפה באה? מהצלע של האדם. צלע זה דבר מתרכך או דבר קשה? לא, אבל העצם זה דבר קשה. צלע זה דבר קשה, זה עצם. אישה היא קשה. לכן שבום אומר. הוא אומר, מפני שהזולת הוא כל עולמה, ולכן כל פגיעה בה מחריבה עליה את עולמה, ממש כפשוטו. נכון, יגידו למי אין מגרעות, נכון. אבל למי אין מגרעות? למי שיודע להסתכל להם כיתרונות אצל זולתו. ולמה לנו שתי עיניים? לראות באחת היתרונות של זולתנו, ובשניית החסרונות שלנו. ומי ייתן? וכך היו כל בעל ואישה. הרי יש עין אחת של דין, עין של חסד, עין של אני רואה טוב, עין שאני רואה רע. אומר בעל הספר על הגמרא הזו שקראנו אותה נידה למד א', וסוטה חף, הוא אומר על שתי הגמרות האלה, אם היינו מסתכלים על האישה, כמה דברים טובים יש בה, ובעין השנייה של הרע, מסתכלים כמה אנחנו לא מבינים אותה ואנחנו רעים, הוא אומר, בזה היינו משתיים אחד את השנייה, באיזה תנאי? שגם היא עושה את זה. היא אומרת לעצמה, הנה, פה איזה טוב הוא, איזה אבא טוב הוא, איזה גבר טוב הוא, איזה לארג' הוא, איזה לא יודעת מה הוא. בדברים הרעים, לא, עזב את הרעים, הרעים אני אסתכל בי. שאני, יש לי בעיות בשלי, ואז משלימה בעצם את זה, שאת החסרונות שמה בעצמה את היתרונות רק עליו. ואז מה? ואז היא לא מקנה, ואז היא לא משתגעת, ואז היא לא מתלוננת. מה קורה היום? איך היא יודעת להגיד? אתה יודע איזה בחורה אני? אתה יודע מה עשיתי בשבילו? אני ככה, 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 ככה. ומה הוא? והוא? ככה, ככה, גמרה אותו. יעני, היא המושלמת, היא הכי טובה בעולם, והוא התינופת של המין האנושי. ככה לא מחזיקים בית, צדיקים שלי. איך מחזיקים בית? בוא אני אספר לך כמה היא טובה, ויש דברים אצלי שאני כנראה לא בסדר בהם. ואם היא ואתה תחשבו ככה, אתם תחיו אחד את השני כל החיים. אבל את זה איפה מלמדים היום? בשום מקום. בשום מקום. ולכן היום זוגות וזוגיות מתפרקת בחמש דקות. למה? כי הוא מסתכל רק על הטוב שלו ועל הרע שלה. במקום מסתכל על הטוב שלה ועל הרע שלו. ויש טוב יותר מהכל, אומרת הגמרא בסוטה. זה שאישה יש לה רצון להיות קשורה וצמודה לבעלה, ולא לממון שלו. אתה מרוויח 4, 3, 5, 10, 12, 30? לא מעניין אותי. אני רוצה את הזמן שלי איתך. אתה מסוגל לתת לי? אישה כזו, לחטוף אותה.
למה? אישה היא יותר גשמית מגבר. אישה במהות שלה יותר גשמית. אישה היא אוהבת לקבל. תראו זוהר הקדוש מביא, כן? שאישה במהות שלה אוהבת לקבל. מה הוא נתן לי? תראו מה הוא קנה לי. גבר שאשתו קונה לו משהו, אז זה מתחת לחולצה. אישה שבעלה קונה לה משהו, זה מעל החולצה. למה? תראו מה הוא קנה לי. תראו איזה שרשה, איזה השקעה. מתי אתה מפרק אותה? שאתה אומר לה, מזויף. אתה גומר אותה, מה מזויף? אבל אישה מה רוצה להראות תמיד מה הוא עשה בשבילי. גבר הוא לא כזה. היא צריכה להגיד לו, תראה להורים שלך מה קניתי לך. שכחתי, קנתה לי שעון. והיא עושה ככה שעה בשולחן. כל שנייה, מה השעה, מה השעה? שמונה ורבע. רוצה לה. לכן, שאתה מזהה שיש אישה שלא מסתכלת על הממון שלך, לא מסתכלת על מה אתה מרוויח, לא מסתכלת על כמה זמן היא תרוויח איתך וכמה שיותר להיות איתך, זו אישה שככה ממשיך ואומר שמבוטלת אליך. ככה אומר קהלת רבה. האם יש אנשים מחפשים להיפרד, מחפשים לא להיות ביחד, מחפשים קצת, תני לי את הזה שלי, תני לי את ה... אני צריך את הפינה שלי, את השקט שלי. אני, יש פה אנשים, אני לא רוצה להגיד שמות, אני רואה אותו בא לשיעורים איתה, אני רואה אותו מביא אותה, גברים, כולם משווים וזה, ואני רואה אותו פתאום נכנס עם אשתו. מה קרה? אומר, אני כיף לי איתה, לא יכול בלעדיה. כיף לי איתה הערב, כיף לי איתה בנסיעות, כיף לי איתה בלאכול, כיף לי איתה בלדבר. שאנשים, לפעמים אנשים לא מבינים, אני, כיף לי איתה. איזה זוגיות כיף. מתי מגיעים לכיף הזה? שאני מסתכל על הטוב שלה ועל הרע שלי. שאני מבין שזה שהיא רוצה להיות איתי, זה נורמלי, כי היא אוהבת אותי. אם היא לא הייתה רוצה איתי, זה לא נורמלי. אשתי בחורה התקשרה אליי, איפה אברהם? לא פה? איזה בכי מסכנה. היא ובעלה, בעלה אוהבת לצאת למועדונים. והיא אמרה, הרב, אני כל החיים שלי שמעתי את הסיפורים, מועדונים, יוצא, מבלה, בוגד, הוא כזה בעל, בחור טוב, אני... אומר, אתה לא מאמין, הוא יוצא עם מישהי. שהכיר אותה באיזה מועדון. נולד לה ילד איתו, ואני תפסתי אותם. והוא גם אומר לי שהוא מאוהב בה והוא רוצה גט ממני, ויש לנו שלושה ילדים. אמרתי לה, מה? אומרת, הרב, אני שמעתי את זה, חשבתי שזה אגדות, סיפורים. לא האמנתי שזה קיים, אני בחורה טובה, אני ילדה תמימה. מאיפה, איך מגיעים לזה? אם היה יוצא איתה לכיוון הים, לבד, לטייל, אם היה יוצא איתה לאיזה כוס קפה, אם היה יוצא איתה, אני יודע, לאיזה שיעור תורה, נפרדים בכניסה, חוזרים ביחד ביציאה, מה היה יוצא מזה? רע? לא. אבל הוא רוצה את החברים שלו במסיבה. במסיבה יצא עם החברים שלו. מה ימצא במסיבה עם החברים שלו? את החברות שלו. ואז הוא מפרק את הבית שלו. ואם אנחנו לומדים את הספר הזה, וקוראים את הספר הזה, והולכים לפי הספר הזה, אם אתה רוצה לצאת לאיזה מקום, באמת עם חברים, מילא היית הולך לאיזה שיעור תורה, היית הולך לסקר כדורגל, היית הולך לאיזה מסעדה טובה עם חברים, ירא שמיים. זה אני מבין. אבל גבר שיש לו אישה טובה, צריך לצאת איתה, לבלות איתה, לדבר איתה, ללמוד איתה. אז זה משעמם לנו, משעמם. תדעו לכם, אמר את זה פעם, מי זה היה, אני חושב הרב, אני חושב שזה היה הרב, אני לא זוכר מי זה היה, אני חושב שזה, אם אני לא טועה, אל תתפסו אותי במילה, אם אני לא חושב, זה כתב את זה הרב ישראל יעקב לוגסי, בעל ספר חי באמונה, ובא חסר ספרים, חנוך לנער, מרות צבאות, על הכל הוא כתב, על כל נושא הוא כתב ספר. והוא אמר פעם, מה זה משפט? הוא כתב, מה זה משפט? זה משפט שצריך להישאר לכל אחד תחרות בזיכרון, אני אומר לכם, זה קודש קודשים. הוא אמר משפט שצריך להישאר לכל אחד תחרות בזיכרון. הוא אמר דבר יפה. הוא אומר, זוג שיש להם יראת שמיים ואהבת השם ומידות טובות, זה זוג שלעולם לא יהיה לו דקה אחת פנויה בחיים. זוג שיש להם יראת שמיים, יש להם אהבת הקדוש ברוך הוא, יש להם אהבה לזולת, אין להם דקה פנויה בכם. למה? אין דבר כזה שצריך לעזור, הם לא הולכים. צריך לנחם, הם לא מנחמים. צריך לבקר, הם לא מבקרים. צריך ללמוד, הם לא לומדים. כל דבר הם בחיים עושים. הוא אומר, איך יודעים שזוג יש להם יראת שמיים והם זוגיות מוצלחת?
שהם רוצים עוד כמה שעות ביום בחיים. לא מספיק להם הזמן שעבר. הם מסיים את היום ואומרים, יאללה, חבל אין לו עוד 6-7 שעות לעשות כמה דברים. ויש אנשים בשעה 7 כבר אומר לך, יאללה, לא יודע, לא מוצא את עצמי, איפה נלך היום. מה, אני לא יודע, אני לא יודע מה, את מה, אני כבר גן, זה, לא מוצא את עצמו. ואז ככה מתפרק את הזוגיות. מתפרקים החיים. ניתן עוד נקודה חלטנה בעזרת השם, על מוסר. אומר, פעולות של ענווה. הלאה. ישנם פעולות שאדם עושה והן מראות על הגאווה שבו. אך ישנם פעולות שאדם צריך לדבוק בהן כי הן מראות על הענווה שבו. יש אנשים בעולם, לפי הפעולות שלהם אתה צריך לבדוק. הוא גאוותן או שהוא ענוותן. לא ניכנס עכשיו לשיעור איך בודקים, אבל לצורך העניין, שאני שומע בדוח שלנו מישהו אומר תלמידים שלי, קשה לי לשמוע את זה. למה קשה לי לשמוע? כי אני אומר, כדי להיות רב ראוי ורב באמת, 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 אולי הרב עובדיה אפשר להגיד עליו באמת שהוציא תלמידים. היום להגיד בתור אחד שלא יודע כמה שנים אתה מזכה את הרבים או אתה חוזר בתשובה, להגיד תלמידים שלי זה נראה לי יוהרה מדי. חילה שאני אומר את זה, אולי גם אני מדי פעם פלטתי את זה, כי אני ברוך השם, יש לנו כולל שנים רב בו ומלמד בו, אז לפעמים אולי אני הרגשתי לאיזה מישהו שאני חס ושלום, ואני אומר לכם, אני על עצמי אומר לכם, נפלתי ביוהרה, חס שלום אמרתי את זה. אני לא מרגיש אף אחד תלמידים שלי, אני מרגיש שכולם, החברים שלי, הילדים שלי, האחים שלי, תלמידים שלי, אני רחוק מזה. אם אמרתי פעם, אני עשיתי לזה תשובה, אני חוזר בי, לא מכיר מושג כזה. למה? מה זה תלמידים? תלמידים שלי זה כאילו אתה איזה מישהו שהוא מנדה אמר איזה, לא יודע, אתה... זה, יש דברים עוד פעם, הרב שלי ככה לימד אותי, יש דברים, לא אומרים אותם. יש דברים נמנעים לעשות אותם. שימו לב עוד דוגמה אחת יפה. אדם יוצא עם הילדים שלו לטייל. שם את הכובע, שם את הז'קט. אתה לא רב. גם אם אתה בבא, אתה עכשיו אבא. ושאתה אבא, אל תהיה בבא, תהיה אבא. כי הילדים לא רוצים רב בבית. הילדים רוצים אבא בבית. יש גמרא על זה. גבר בא עכשיו לאשתו. מה, יודעת מי נכנס? את יודעת מי מדבר איתך? לפני 5 דקות 400 איש נשקו לי את היד. נשקית, נשקי. גאוותה. זה הולך למקלחת עם כובע. אבל ניגע בזה בשיעורים הבאים. הלאה, כגון, אם פוגעים בכבודו והוא שותק ומוכל על עלבונו, פוגעים בכבודו. פגעו בו, אבל הוא שותק, כואב לו, מי אמר שלא צריך לחוב? כואב לו, כואב לו. קשה לו, אז למי לא קשה? מי שיגיד לך שלא כואב לו הוא שקרן. אבל מה? הוא שותק ומוחל על אלבונו, על אף שיכול להשיב להם ולהינקם מהם כמו כן כשבא עליו צרה חלילה או נזק חס ושלום, מקבל ואהבה ומצדיק דין שמיים. עכשיו אדם עכשיו עבר איזה משהו קשה, איזה איסורים קשים יוסף, עבר משהו קשה קשה בן צ'וק. עבר. הוא יכול להגיד לך כל קשה לי. מותר שקשה. אדם מקבל בקה באצבע. מה יגיד לך? איזה תענוג, מה זה טמטמבל. זה צריך לשפוס בכפייה. לא, הוא צריך להגיד לך, קשה לי איתן. כואב לי. ממש כואב לי, אבל זה מת השם. זה הדקויות שאנשים לא יודעים להפריד שהם לומדים בין קבלת דבר באהבה לבין המכה שהיא קשה. המכה קשה, אבל היא מת השם. אומר, כמו שבא עליו צרח אלון, זה כס שלום, מקבל באהבה, מדליק דין שמיים. נכון, כי זה קשה לי, אין מה לעשות. כואב לי, נשארתי ככה, וכואב לי, ואני בוכה, אבל מה? זה הקדוש ברוך הוא רצה את זה, אין מה לעשות, ואני מקבל באהבה. דעו לכם, כל מה שמשותף לאמהות שלנו, אהוב הצדיקה, כל מה שקשור לאמהות שלנו, זה שהם עברו ניסיונות קשים שקשה לעבור אותם. הם עברו כאלה ניסיונות באמונה, וכאלה ניסיונות בגופם, בילדיהם, בממונם. עניות, אתם לא יודעים מה, כל מה שמשותף לגדולי ישראל זה ניסיונות קשים. אבל בגלל שהם עברו אותם, הם נהיו גדולי ישראל. בבא סאלי הקדוש אמר פעם, אני לא יכול לראות באדם שהוא גדול, עד שאני לא שמעתי עליו שהוא גדול. אמרו לו, אז לא הבנתי, אבא, איך לא הבנתי? איך אתה לא יכול לראות באדם שהוא גדול עד שלא שמעת שהוא גדול?
נו, ואם אמרו לך שהוא גדול? לא, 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 אני לא יכולתי לראות שהוא גדול. לא, לא הבינו אותו. אז הוא אומר, עד שלא שמעתי כמה ניסיונות הוא עבר, רק כששמעתי כמה ניסיונות הוא עבר, הבנתי שהוא גדול, ואז ראיתי שהוא גדול. ראיתי שהוא גדול, שרתי ניסיונות שהוא עבר. כי אם הוא לא עבר ניסיונות, הוא לא גדול. וכן, כשהם משבחים אותו, הוא מצטער. יש כאלה משבחים, יש זה, זה, שמע, אתה, אין, והוא כזה, תודה, תודה, תודה. שמע, אתה, אין, רק אתה, רק אתה, ברור, ברור, כזה. אבל אדם בא לענווה, לא, זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא, אני קטונתי. יש לו צער בזה, מה? הוא אומר, מה, מה, חס שלום, מה זה ככה, משבחים אותי. אני מכיר אנשים, גדולי עולם, גדולי עולם, באמת, שלא מוכנים להיכנס לשיעור, אם יש להם שירים לא מוכנים, לא מוכנים לפייטן וזמר, לא מוכנים, אומר לך, תרגיעו את המוזיקה, אני אכנס. למה? אדם צריך להימנע מכבוד פה, בעולם הזה, בשביל לקבל כבוד בעולם הבא. ככל שנותנים לו כבוד בעולם הזה, מפחיתים לו כבוד שמיים, כותב המדרש. לא ישאר לו כבוד בשמיים. ממשיך ואומר, וכשהשבח שקר הוא גוער בהם. אומרים לו עכשיו דברים שהם שקר, אומר להם חס ושלום, אני לא כזה, אל תגידו שאני כזה. פעם אמרו לאיזה בחור אצלנו, אמרו עליו תלמיד חכם. והוא אמר להם חס שלום, איזה תלמיד חכם, הוא התחיל לצעוק עליהם. אז אמר להם, לא צועק עליכם כי אני כעסה, אני צועק עליכם כי אתם שיקרתם. כי אני לא תלמיד חכם. וזה מראה, אומר הספר, הרב אומר, זה מראה על ענווה. וכן, כשמקדים שלום לכל אדם ומקבלם בסבר פנים יפות ומדבר בנחת עם בני ביתו וכל אדם. איך יודעים שהאדם הוא ענוותן? שכל מי שהוא רואה הוא מקדים לו שלום. הוא לא מחכה כשיבוא אליו, רבנו, ואחרי ארבע נשיקות הוא אומר, טוב, מי שברך, מי ביקש לך ברכה? איזה גאוותן אתה. בא לבן אדם, נשק אותו, הוא כזה, השם ייתן לך חן, וכן, מי אתה, יאי, אחרת? מי אתה? בא לבן אדם, יגיד לך שלום, תן לו שלום, חבק אותו, תנשק אותו, מה אתה? הרב יברך אותי, מי אני שיברך אותך, אני לא ראוי. זה אומרת הגמרא הקדושה, אומרת התורה, זה מראה על ענווה. מקדים שלום לכל אדם, ומקבלם בסבר פנים יפות. בא לו בן אדם, לא משנה, אפילו הכיס אותו, אפילו לא יודע מה, לא יודע, פגש עכשיו את נפתלי בנט. בא אליו, שלום, שלום, נפתלי. שלומך, מה נשמע? אחרי דקה בשיעור, עם אח שימו, אין בעיה. אין בעיה, אבל שבפניו, ייתן לו את כבודו, יקדים לו שלום, ישתבח שמו לעד. אני, הילדים שלי, מה זה, בשבת, ישתבח שמו לעד, מה, הסמקתי. היינו באיזה חנות של חבר שלי, בגן שמואל, חבר שלי 20 שנה, היינו בחנות, והוא לא היה, אבל הוא סידר לנו שכל העובדים שלו שם, יקבלו אותנו בסבר פנים יפות. והילדים שלי שיהיו בריאים כפרה עליהם, חיים שלי, הילדים האלה, אף אחד לא מבקשים ממני כלום, באמת לא. באמת לא. תמיד אני צריך לשכנע אותם שיקחו, שיקבלו. אף פעם לא ביקשו. אמא שלי שתהיה בריאה אמרה לי, לא זכור לי אף פעם שהילדים האלה ביקשו ממני משהו בקניות, שום דבר בחיים, חינכנו אותם לא לבקש. באמת, שתבח שם עולם. ואני שכנעתי אותה לקנות את הילדה גדולה, ושכנעתי את זה, ואף אחד לא רצה כלום, וזה לא, אבא זה יקר, אבא לא, לא, אמרתי, תיקח, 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 תיקח. היו שם זוג מבוגרים, היה בני 60 פלוס, זוג תימנים. ואז ההוא בא אליי, האבא, הבוגר אומר לי, איך הצלחת? כאילו, מה זאת אומרת? הוא אומר, אני לא מבין, בדור הזה, ילדים כאלה אומרים לך, לא, אתה אומר להם כן, מתחנן להם שיקנו, איך הצלחת? אמרתי לו, מה אני אגיד לך? כנראה הקדוש, אני לא יכול להגיד, לא עשיתי שום דבר, זה הקדוש ברוך הוא נתן לי, כמו הנה איתן הזה הצדיק. שאלתי אותו, איך אתה כזה צדיק? איך אתה כזה צדיק? אז הוא אומר, אמא שלי התפללה אליי הרבה, איזה מתוק, הוא השתבח שמולד. אני לא יודע, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, ילדים בן פורת יוסף. ואז אמרתי לו, אני בטוח שגם אתה אבא כזה. הוא אומר לי, אני אבא טוב, אבל אני סבא משוגע. כאילו, אני סבא יותר טוב.
טוב, מכאן לשם, מכאן לשם, כזה התיידדנו כזה, ואז הבת שלי אמרה, לא, אני לא רוצה את זה, אבא די, אני לא רוצה, אבא, למה אתה מציק לי? אבא, לא מתאים לך, אתה מציק לי, לא מתאים לך, אתה לא מציק, אבא די. אמרתי, קחי, כפר עלייך, טוב, קחי את הזה, לא, לא, בסוף שכנעתי אותה, והוא, מה זה עזר לי? אמר לה, וואלה, זה הכי יפה עד עכשיו ששמת, אבא שלך צודק, קחי את זה. וואלה, מה זה עזר לי, מה? היא אמרה, כן, והיא ילדה מחבט, אמרה לו, כן, באמת יפה, אמר לה, כן, תודה, תודה, תודה. וואלה, קנתה. בקופה, הקופאית, אני מתייחס לאנשים בצורה מכובדת. אנחנו אנשים צריכים להאיר פנים. אז הזוג הזה קנה איזה משהו קטן, קנה משהו קטן והלך. אז אמרתי, יודע לך, אתם מה זה אנשים טובים? ובזכותך היא קנתן עליהם, אני יכול לתת לך מתנה לנכדים, קח כדור מתנה ממני? לא, מה פתאום, הוא לא הסכים לקחת, הוא באמת לא לקח. היו מאחורי כמה אשכנזים כאלה, לא אשכנזים, אשכנזים של אלה של יאיר לפיד והאופר שלך. ואז רנה, הזאת הבחורה, הביאה לי כדור, אמרה לי, זה אשרף, אמר, החבר שלי, 20 שנה, אשרף, אמר לי לתת לכם את הכדור מתנה ולעשות לכם פה 25-30% הנחה וזה וזה וזה. אז הוא מאחור אומר לי, תדע לך, מה שרצית לתת להם, קיבלת בסוף המתנה, זה משתלם, אה? אמרתי לו, כן, זה משתלם. כן, זה משתלם. יאללה, דע לך שנעים לראות אנשים ככה מתנהגים. הייתי עם כיפה. הילדים שלי באוטו אמרו לי, אבא, איך אנחנו פשוט אוהבים אותך. על זה שאנשים שלו, אתם עושים קידוש השם. וזה שאתה יודע להתנהג יפה לאנשים. עכשיו, היא המבוגרת התימניה, ואני, כל השכונות שלי תימניות, השתבח שם מולד או פרסיות, אז יש לי כמה שכונות שכל פעם רואות הוציאות לי, מבוגרות, בנות 80. בסדר, רק בוגרות ככה, בסדר. אז היא ככה שיצאה, אז אמרה לי, ממש תודה, ממש תודה. ואני כזה, ואני... אבל כמה זה חשוב שיש לך פנים יפות שאתה מראה אותם. בשיעור, זה כמו מורה, מורה בשיעור. תראה, איך מלמד הרב יעקב ישראל לוגסי? הוא אומר, חנוך לנער, הוא אומר, שאתה באמצע שיעור, אתה צריך את הדרשה. אתה צריך לצעוק מתי שצריך, אתה צריך גם לבכות מתי שצריך. יש לו ספר לדרשנים, איך לדרוש, איך לדבר. גם אבא, אבא צריך מתישהו לצעוק, מתישהו לדבר רגוע. אז בשיעור אולי אתה צריך לצעוק ולהיות אבל רגע אחרי שתצאת מהשיעור, נגמר סבר פנים יפות. מקדים שלום, מכבד את כל האנשים. אחרת, אתה גאוותן. ונסיים בזה שככה הוא כותב. ונכנע לאותם שהוא תחתיו, כגון בניו משרתיו, ועניים הנהנים ממנו. יש עכשיו אדם, אני, בא אליו, רוצה לדבר איתו. מה צדיק שלי, מה אהוב שלי, מה חיים שלי, מה נשמה שלי. יש כאלה, מדברים רק עם עשירים. פלוני אלמוני, אתה יודע, הוא בעלים של זה. שיכנס, כן, מה שלומך? אתה גאפתן. אתה צריך לכבד. אבל יש עניים, תכבד אותם. משרתיו, עובדים אצלך אנשים, עובדים סביבך אנשים, 10, 11, 12 אנשים, אף פעם אל תגיד לו, אתה טעית, אתה תשלם, אתה נכנסת, מי אתה בכלל, סתום אל תענה לי. אין דבר כזה, תמיד בסבר פנים יפות, אחי היקר, האוף שלי, אין דבר, תמיד לתת סבר פנים יפות. תמיד עובדים אצלך, משרתים אותך, תמיד תכבד. אדם עשה לך טובה, נכון. בשבילו אתה אחד, כמור יש לך עוד 1,000. אבל תן לו את הרגשה שהוא גם האחד שלך. זה ענווה, זה הנהגה, זה בן אדם. וכך אדם צריך להיות גם בבני ביתו. לכבד אותם, לתת להם כבוד. כשאתה לא מקבל כבוד, קשה לתת כבוד. לכן אני שמח שעכשיו למדנו גם קצת על זוגיות, גם על חינוך הילדים, וגם מוסר. וזה, כל זה באמת, בספר המתוק הזה שנקרא החברותה, שבאמת זה ספר שאני ממליץ אותו, באמת, אני לא יודע אפילו, לא, אני ממליץ אותו, זה חלק שני, אני ממליץ אותו לאנשים שיקראו אותו. יש לך אישה טובה, שב איתה, תלמד איתה. יש לך חבר טוב, שב איתו, תלמד איתו. יש לך ילדים, שב איתם, תלמד איתם, תתנהג אליהם יפה. תלמד בספר הזה. בספר הזה יש גם הלכה,
יש גם חינוך הילדים, גם ענייני זוגיות ושלום בית, וגם מוסר ותיקון המידות. וכמה זה ארבע דברים שחשובים לבית של האדם. ביתו של האדם מבצרו. שהבית הזה יהיה מבצר, שהבית הזה יהיה ארמון. כי יש אנשים שבנו ארמון והם כמו כלבים שם. ויש אנשים שיש להם בית קטן כמו מלונה, אבל הם מלכים. זה מתי שיש זוגיות טובה, ילדים טובים, מידות טובות, מוסר וערכים. ואת כל זה לומדים מוצאי שבת בחולון, בשיעור שאהובה הצדיקה עשתה את כל השיעור הזה לחינוך ולגדילה ולחיים טובים של איתן בן אהובה, שהיום בן 8, והיום זה הולדת שלו, נכון, היום? אז השיר לו כולם ביחד. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום. איתן, בוא עליי צדיק, בוא עליי, בוא. וואו, שלי. יותר היה לך. מה צדיק שלי? שנו. איך היה השיעור? כיף. כן? איך המוסר היה? מאוד טוב. נכון? איזה מתוק אתה. איזה מתוק אתה. תגיד לי, יש לי שאלה אליך. איך אתה חושב שהיום אפשר להוציא ילד כזה כמוך לעולם? עם כזה אהבת הבריות. אתה יודע, אני התבקשתי לא לדבר על זה. התבקשתי לא לדבר על זה. אני יכול אבל להגיד משהו? כן? כן, אהובה? אני יכול להגיד. התבקשתי לא לדבר על זה. אבל אתה יודע, אני הרבה פעמים קורא מיילים מה זה קשים. אני קורא הודעות מה זה קשות, אני אפילו לא רוצה שתדע עליהם. אבל זו הייתה אחת הפעמים הכי הכי כיפיות שישבתי לקרוא מגילה שלמה מי זה הבן שלי. ושאימא שלך כתבה עליך מי אתה, בינינו, לא האמנתי שזה קיים. איזה אהבת הזולת, איזה ותרנות לחברים, איזה תפילות, איזה דיבור, איזה כף זכות, איזה עין טובה, איזה רחמנות. זה אמיתי? הוא אומר את זה בענבה, הוא אומר את זה בענבה, תאמינו לי. כפר עליו, איזה מתוק, אין, אני יש לי אהבה לילדים, זה... מה קושקוש, מה אתה רוצה להגיד? אתה, מה אתה רוצה להגיד? רציתי להגיד לך ש... אני אוסף ברכות, ומי שרוצה לעשות תרומה של כסף שיכול להביא, ואחרי זה אני מביא את זה לעניים. זה מתוק, מה? יאללה, אתה יודע מה? אני הראשון, הנה, 100 שקל, תן לעניים. כל אחד שנתן הוא מראה. איזה מתוק, תשמע! לא, תשמע, תשמע, אני מאוהב, תשמע, יאללה. איתן, טוב, זה 100, זה 100, וזה 100 למולדת שלך מתנה ממני. אבל זה לך? כן. סגור? יאללה. זה בסקית תשים וזה בכיס. בסדר חיים שלי? כך, ואני אוהב אותך מאוד מאוד. ותמשיך להיות ילד כזה טוב. ושנזכה לראות בחופת הילד הזה. בבר מצווה שלו לא לשכוח אותי, אה? כזו ברכה? ישתבח שלא קיבלתי ברכה כזו, נראה לי הרבה הרבה שנים. איזה מתוק הוא, שמה? אתם לא יודעים מה מספרים עליו. אתם לא יודעים מה מספרים עליו. אני מתבייש פה להגיד לכם שלא תרגישו שאתם כלומניקים. הוא באמת מיוחד. מיוחד. יש לו לב. זה מתוק. לך, לך לאמא שלך, לך. לך, אני... קהל קדוש, חולון, איזה ברכה. זה צריך לשמור. לא לגעת בכובע יותר, זהו. לא לגעת בכובע, עזוב את הכובע ככה. אהוב, אני מקווה שהשיעור היה קצת מחזק. אני באמת רציתי לשלב בשיעור הזה את כל מה שזה מידות, שזה חינוך הילדים, שזה איש ואישה, זוגיות, בית, תיקון המידות. אני מקווה שמאורוש, הצלחתי ככה בשיעור הזה, ככה איכשהו, להביא קצת את ה... התחזקנו קצת? כן? אני שמח לשמוע. תודה מותק. אני רוצה לאחל לכם, שיהיה לכם הרבה הצלחה. איתן בן אהובה, יזכה לחיים טובים. לנחת, לאור אמיתי, ושימשיך לעשות תורה, חסדים, זיכוי הרבים, ולשמח אנשים, ושהקדוש ברוך הוא ישמח אותך. איזה מתוק אתה. כל השיעור הזה מוקדש לזיווג הגון,
של אהובה בת בילה, אדווה בת רותי, אורי בן רותי, רוני בת רותי, מאור ברוך בן אסתר, ועמית בן דינה, ולהבדיל, להבדיל, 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 לעילוי נשמת ישראל, אליק בן רחל, שי בן חנה, הרצל בן חנה, ולרפואה של אדווה בת רותי, יעקב בן מרים, נטלי בת חווה, בלהה בת בתיה, חנה בת אלן ועמית בן דינה. קהל קדוש חולון, איזה כיף היה לי פה. איזה שיעור ככה משמח על כמה וכמה נושאים. מספר אחד קטן, איך קראת לו? הספר הקודש של הקודשים. כן, זה הקודש של הקודשים. איזה מתוק אתה, מתוק מדבש. השם ייתן לך חיוך כל החיים. חן וחסד, ישרה עליך תמיד. וכל אשר תעשה תצליח, בתוך שאר כל הקהל הקדוש הזה. קהל קדוש ברוכים תהיה, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, ליום הולדת שלו, של הבן שלו, של הבת שלו, יש הפתעות, יש לבר שמולד. שיעור תורה במוצ"ש, להצלחת הבן בן 8 שיש לנו מולדת היום. אורי, זה לא, לא פשוט. אז מי שרוצה לעשות מנהג כזה, מבורך כמו של האמא פה הקדושה, רוצה להזמין שיעור תורה 05, זה מתוק, יאללה, די, אני נמס. די, לא? 052. 977-1033 להזמנת השיעורים. מי שבעזרת השם, אני אתן לך ספר מתנה עכשיו באותו ממני. יש לי ספר, האמא והבן, ספר לילדים והורים, מרגש. מי שרוצה, יכול ללכת לאוטו, לרכוש את הספר, לך ממנו מתנה. לך ממני מתנה. עושה את הפרה. איזה מתוק. טוב, די, אני לא יכול ללכת ככה. צדיק אמיתי. קהל קדוש מתרגשות על עוד איפה נמצא, רבי חנניה בן הקשה אומר, יצא הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך רבנו תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.